הטרנספוביה מתחילה במסדרונות הממשלה. הטרנספוביה מתחילה במסדרונות הממשלה. טרנסיות לא שותקות, הן עושות מהפכות. טרנסיות לא שותקות, הן עושות מהפכות. הקהילה הלהט"בית צברה שנה כותרות ועשתה הישגים מרשימים, אבל מה לעשות שדווקא הטט שבלהט"ב, שזה הקהילה הטרנסית, עדיין נמצאים בתחתית גם של החברה וגם של קהילת הלהט"ב. ואנחנו הקהילה הכי קטנה בקהילה הגדולה הלהט"בית, ואנחנו בשוליים, וזה מה שעושה אותנו קצת יותר חלשות, יותר או חלשים. האוכלוסייה הטרנסית בתוך הקהילה הלהט"בית עדיין נמצאת במצב שהחיים שלה פשוט יותר קשים. היא כאילו סובלת מיותר אלימות מאשר הומואים או לסביות שמצליחים להשתלב בתוך החברה. אנשים טרנסים המון פעמים לא יכולים להתנרמל או להציג את עצמם כיותר ניתנים לעיכול. ולמה זה בעצם לדעתך? למה זה קורה? בישראל אנחנו מצליחים לאכול אנשים להט"בים כשהם עושים דברים שגם סטרייטים עושים. כשהם רוצים להקים משפחה, כשהם עובדים בעבודה רגילה, כשהם נראים כמונו, כשהם מתלבשים כמונו. אבל כשהם נראים כמו הדבר הזה, אז קשה לנו להכיל אותם. רפי פרץ, אל תדאג, עוד נראה אותך בדרג. סמוטריץ', סמוטריץ', אל תדאג, עוד נראה אותך בדרג. מה הקושי הכי גדול בלהיות טרנס נער? זה בעיקר ההבנה שהם לא מקבלים את זה שאני כאילו גבר או בן, כי אני לא נראיתי ככה, כי התהליך שלי מיהודה עד י"ב שהייתי איתם יחד, זה היה כזה, אוקיי, אתה רוצה להיות בן, אבל כרגע אתה ממש לא. אני עוברת ברחוב, שאני הולכת למקומות ציבוריים, פשוט אני נהפכת ללאג, אני נהפכת לבדיחה, אני נהפכת לקלס, אני נהפכת כאילו להצגה. אני עוברת את הסבל הזה כבר מכיתה ב' שלא ידעו להבין אותי, לא במשפחה, לא בבית ספר, לא באף מקום, לא ידעו איך להתמודד עם העניין שלי. לטרנסיות אין סיכוי לקבל מקום עבודה כמו שלאנשים רגילים. טרנסיות נאלצות ללכת לעסוק בזנות. אני טרנס ערבי, אלוהים אוהב אותי. אני טרנס ערבי, אלוהים אוהב אותי. את בעצם ערבייה מוסלמית בדואית שגדלת ברעת. עכשיו, לצאת מהארון בכל זאת, פתאום להפוך לטרנסית, זה בטח לא משהו שמתקבל בברכה. זה גרר אחריו המון תגובות רעות של אנשים רעים. ניצולים והטרדות מיניות של גברים היו נראים לי בדבר שהוא לגיטימי לגמרי, שהוא רגיל לגמרי, שזה הייעוד שלי. ופחדתי לספר למשפחה שלי, לאמא שלי, לאבא שלי על הניצולים, כי חשבתי שאני בעצם אשמה, שאני בעצם זאתי שגררה על העניין, ושאם אני אספר אני אחטוף על זה מכות או שיקרה לי משהו. בישראל של שנת 2019, חייהם של מי שאינם נכנסות לתוך תבניות והגדרות וקטגוריות נמצאים בסכנה. הקהילה הטרנסית היא הקהילה הראשונה לשלם את מחיר הלהט"בופוביה, והיא חוד החנית של המאבק באלימות ובדיכוי המגדרי. כבר הוכחנו לכולם וקודם לעצמנו שרק ביחד אנחנו משנות. זה הזמן שלנו לשים את המאבק הטרנסי בחזית המאבק הלהט"בי. בעיניי הצעדה היום זה גם להילחם על החיים שלנו כטרנסים וטרנסיות, זה גם על מה שקרה בשבת, על אותו נער שנדקר, שזה לא יכול לקרות יותר, זה לא יכול להיות מצב כזה שמי שפשוט בוחר להרים סכין לדקור משהו רק אם הוא להט"ב, טרנס, טרנסית, זה לא משנה. אנחנו רוצים להראות שאנחנו לא חלשים, שאנחנו לא בשוליים, שאנחנו אנשים חזקים ויפים וטובים כמו שאנחנו, ומגיע לנו שוויון, ומגיע לנו את אותם זכויות כמו של כולם, ושיתייחסו אלינו כמו כולם. הטרנסים והטרנסיות נמצאים בכל מקום ובכל חברה. הם כאן כדי להישאר והם לא הולכים לשום מקום. נשאלת השאלה, מתי הם יזכו בשוויון זכויות? אני אצעד ואריש היום עבור כולנו. הגיע הזמן לאהוב חזק, יותר מתמיד. תחנכו לאהבה ולא לשנאה. אני לא רוצה להיות הכותרת הבאה בעיתון. אל תיתנו לזה לקרות.